היי חברים, מה העניינים? אני רוצה לתת לכם איזשהו טיפ קטן למי שסובל מכאבים באזור רצפת האגן, כאבים שלפעמים עומד כאילו להיתקע אגב וכל מיני כאלה. אז יש שתי נקודות לחיצה שלוחצים אותם בו זמנית, בסדר? הנקודת לחיצה הזאת תהיה כ-25 שניות בלבד, לא לעבור אותה, בסדר? עכשיו, הנקודת לחיצה הזאת בעצם היא משפיעה עצבית, כן, נקודת לחיצה מרידיאנית בעצם, שיורדת עד לאזור רצפת האגן, ובעצם שם היא משרה כמו כרית, כמו רגיעה כזו של כל האזור הזה, בסדר? עכשיו, הנקודת לחיצה הזאת תהיה בישיבה שהרגליים 90 מעלות, שהן נוגעות בקרקע, גב ישר, בסדר? ומה שהולכים לעשות זה דבר כזה, אנחנו נלחץ פה, בחלק הזה ממש, אוקיי? 25 שניות, לא לעבור את זה. הנקודת לחיצה צריכה להיות לא חזקה מדי ולא חלשה מדי, בסדר? עצתי אליכם, קחו נשימה עמוקה ולהוציא החוצה. פעם אחת זה גם בסדר. ואחרי שסיימתם ללחוץ, אתם משחררים לאט, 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 בסדר? כל זמן הלחיצה הזה, העיניים עצומות, אוקיי? מאוד מאוד חשוב. זהו בגדול, אם יש לכם עוד שאלות, תרגישו חופשי לשאול, אני אענה לכם בכיף. ותרגישו חופשי, תשאלו, אני אשמח לעזור. זהו, שיהיה לכם אחלה יום. ביי ביי.